תאיר שלנו סוגרת שבת, והחלטנו להפתיע אותה. אז הבאנו לה קצת פסטה רוזה וממתקים. תראי להם את הרוזה. וואו, בקופסת אל שילו למה זה בקופסת גלידה. אז בואו איתנו! הופה! וואלה, קסדה. הבאנו לך אוכל. אוכל אכיל. קצת ממתקים. ממתקים, כאילו. באנו על הדרך, נעשה ממתקים. מה הבעיה? בואי אני אעביר תביא לך. טוב, יש לי שוקולד. שוקולד. קינדר בואנו. כן. יכולת להעביר את זה יש לי בזה. גם קטן. הופה, וזה לא. הופה. הבאתי לך גם נסטי. הופה, נסטי. יש אותה נסטי. תאיר אוהבת נסטי. וגלידה. הופה, גלידה. תאיר, אמרת שאת רעבה, נכון? נכון. מה את הכי רוצה עכשיו בעולם? מה את הכי רוצה בעולם עכשיו? תביא, אני אחזיק. מה את הכי רוצה לאכול? אני רוצה לאכול אוכל. איזה? איזה אוכל? גם שקית מתנה. איזה אוכל? תפתחי. איזה סמאש. הופה. זה לא אני. זה לאכול עם הידיים כבר. זה לא קשור אליי. טוב, תראי, יאללה, ביי. ביי. רגע, הדברים שלך, מה יש לך?